Guía. את המשחק נדים עזייזה. ביאן, תסביר לנו קצת על הקבוצה. איזה קבוצה? נגד מי אתם משחקים? עכשיו יש לנו משחק נגד אלבון, אנחנו מובילים במערכות 1-0. שנה ראשונה של הקבוצה, כל השחקניות שובות דעת לגמרי, קבוצה לצערי בלי הרבה אמצעים, אבל משחקת יפה, יש לנו שני נצחונות, שלושה הפסדים, קבוצה מתאמנת כמו שצריך, שחקניות מאוד רציניות, ואנחנו מקווים להצליח. תגידי, מה, איזה ליגה, מה? אנחנו ליגה ארצית, ותקווה בעוד כמה שנים להגיע ליגת העל. עוד שאלה קטנה, רק מי, מה זה, נוער, נערים? זה ליגה בוגרים, ליגת נשים. באיזה מקום אתם? בינתיים באמצע הטבלה, מקום שישי. אמצע הטבלה, מקום שלישי. שישי, ואני מקווה שפותחת שרמל ילווה אותנו כל השנה. טוב, תודה. נדר מטר, אתה המאמן של אלבון. מי הבנות האלה? בנות כמה ובאיזה ליגה? בנות ליגה ארצית, אבל זאת הקבוצה השנייה. יש לנו עוד קבוצה, ליגה ארצית. מקום ראשון עדיין אין. פה הבנות קבוצה ליגה גם ארצית, מקום רביעי. איזה פעם שנה בליגה או ש... לא, אנחנו כל הזמן בליגה ארצית. והגברים משחקים בליגת העל. אבל לא, מדברים לפני קבוצת הבנות. חשבתי ש... אלבון, אוקיי. אתה מאמן רק של הבנות? כן, ליגה ארצית ב'. מה שנייה? ליגה ארצית ב', יש לנו ליגה ארצית א', שעולה לעולה ליגה. באיזה גילאים הם? יוד א', כן, יוד א'. קבוצה טובה, לא קבוצה טובה? כן, קבוצה טובה. ولا حديد ريمي نصر الدين مرفت فخر الدين ديانا حوراني ليالي عواد نسرين مقلدة منال مقلدة عرين ساحلي وهالة حلبي وهند حلبي كم زمان انت مسخكت ريمي نصر الدين؟ سنة كان سيري كوشر سيري كيف كان انت مخشب ليجا אנחנו ליגה, זה תענוג. אבל המצב שלכם ברוך, מה אתם לא... מי אמר? בסדר, שנה ראשונה, משחקות, אנחנו נהיה, אל תדאג. אנחנו רוצות, אנחנו נהנות כרגע מהמשחק שלנו, אנחנו משחקות. אנחנו בטבלה, מקום בינוני, לא הכי גרוע, בסדר, עוד נהיה, אל תדאג. קצת עידוד מהבכירים בדליה, כל האנשים הטובים, ונהיה, אל תדאג. מחמד ימנל, רגע, פעם ראשונה שבנות בעצם משחקות גם ב... כן, כן, זה פעם ראשונה קודם כל. קיבלנו תרומה מנווה שאנן, התרומה של הרשמה, ועכשיו אנחנו משחקים טוב מאוד, ברמה של שישית בליגה, ונהיה, בעזרת השם אנחנו נהיה, ובתרומה של דליית אל כרמל, שתעזור לנו, ונהיה, נהיה בגדול. עינת נטור, את המנהל של הקבוצה של הבנות בכדורעף, זה פעם ראשונה במצלם של קבוצת כדורעף. נכון, פעם ראשונה קבוצת כדורעף נשים בדרוזיות, אבל קבוצות ערביות בהחלט שיש. אבל קבוצה בהרכב כזה בהחלט. זה אומר להיות מנהל קבוצה, את צריכה משאבים, צריכה תקציב וזה. בהחלט, זה בדיוק נקודת חולשה שלנו, אין לנו תקציבים לנהל את הקבוצה, אין לנו תקציבים גם לתחזק אותה. אנחנו אפילו נסיעות משלמים מהשחקניות עצמן, אנחנו נשאר על עצמם. מהתקציב האישי שלכם? בהחלט. בינתיים אין ספונסרים, אין תקציבים, פנינו לרשות, הם אמרו שבינתיים אין תקציב בנושא הזה, מקווים שישתפו פעולה. עכשיו, בעצם מה המסר של המשחק הזה? כדור עף, אתה יודע, זה משחק שלא מביא קהל. לעודד ספורט נשים, בהחלט. למה היום אין נשים פה? אין לכם מאוד... קודם כל שאנחנו נשחק כנשים, שאנחנו נשחק, ובהחלט, כשאנחנו נראה הצלחות, זה כבר מביא קהל, אבל המסר שלנו זה ספורט נשים. טוב, עינת, אני חושב שאנחנו צריכים עוד לדבר איתך, ככה להבין יותר ממה הקבוצה הזאת מרכבת, אבל את פונה היום לאנשים לתרום לכם, ואם מישהו רוצה לתרום, למי? אנחנו פונים כל הזמן, גם מבחינת זמנים, קשה לנו כל יום להשקיע בשיווק הקבוצה, אבל עד עכשיו למי שפנינו, הם היו הבטחות, אבל בינתיים אין תוצאות. אבל למי זה שייך? להפועל, מכבי? למכבי נווה שאנן, הם אימצו אותנו, בינתיים הם מממנים כמה שהם יכולים. אבל השאר אנחנו.
תודה.